יודע מה 20% הנחה על ביטוח מגיף לרכב וביטוח ישיר למצטרפים חדשים? וואו! עיניים הפקק, תעצרי בצד. אני פשוט נמיירתי, כי אנשים תמיד מדלגים ולא רציתי שהם יפספסו את המבצע. ואמרת שזה רק באינטרנט? פחות או יותר. שיקליקו על הכפתור. אוי ובוי. ושהמציג אינו רופא. אוי לא! אכזבתי כל כך הרבה אנשים! אל תלחץ כפרה, הם ציפו להתאכזב ממך. למה לעשות סיפור מביטוח? מצטרפים לביטוח ישיר באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי. הם לא מקשיבים! ונהנים מהנחה מדהימה של יותר מ-20% ברכישת ביטוח מקיף לרכב. הם כבר בלגוי! פשוט הקליקו כאן. הקשר לחמש ביטוח ישיר.